איפה הגבולות שלכם בבואכם, ברצותך אתה ואחרים, להתערב בחיי האחרים? כן. כלומר, אני חושב שהרעיון של חברה חופשית וחברה ליברלית מסוימת, כך או אחרת, עם מאבקים ככה, פעם ככה, פעם ככה, בסופו של דבר צריך להיות איזה קו גבול שאתה, כמו אנשים במחנה האחר, שאני לא יודע מה או לא משנה, יגידו, את זה אנחנו לא עוברים. אנחנו לא לוחצים את האחר, לא משפיעים על האחר. יש דבר כזה? כן. קודם כל, ודאי, אם אנחנו מדברים על שאיפות, אז בלי ספק שאני אשמח, יותר מאשמח, שכל הציבור בישראל יהיה מסורתי, יהיה ציבור דתי, אבל שוב פעם, אנחנו לא מערבבים שאיפות ורצונות עם מצב קיים. אנחנו יודעים שבמדינה הזאת היא כל כך מורכבת. יש שם גם ציבור דתי, גם חילוני, גם מסורתי. משה, איפה קו הגבול? קו הגבול שלנו צריך להיות אני, מה שאימצנו לנו, בפרט בנושא הזה של השדולה, הנושא של הציבוריות, המרחב הציבורי. במרחב הציבורי שלנו צריך להיות איזשהו הסכמה, קונצנזוס, שאותו לא מפרים. אתן דוגמה. ספר לי מה גבולות ההסכמה. גבולות אצלי. אני אומר דבר בצורה הברורה ביותר. ודאי שאני לא אכנס לשום בן אדם, חלילה, באופן הפרטי שלו, גם אם הוא ייסע ברכב בשבת. סיכמנו. ציבוריות. רכב בשבת אני לא זה. ציבוריות, אני כן ארצה שהסטטוס קוו, שהיה עד כה 70 שנה, שמנסה את זה שרת התחבורה להפר את זה, עם אוטובוסים בשבת בכל מיני מקומות בארץ, אני אלחם שהסטטוס הזה יישמר, שלא להוציא תחבורה ציבורית בשבת. אני אלחם דוגמה שדברים שאין, משרדי ממשלה ידוע שצריכים להיות סגורים בשבתות, שהם לא יוציאו כל מיני מנשרים ודברים לציבור, עוד הגיע לי דואר אלקטרוני מהביטוח לאומי בשבת. כן, פניתי למאיר שפיגל וזה תבדוק מה קורה פה, הוא אמר לי שהייתה פה באמת טעות במחשב, שזה הוציא בלי רצונו. אבל ודאי שאנחנו רוצים קצת טיפה לשמור על הנראות, על זה שאנחנו מדינה יהודית, כי אין לנו פעמיים מדינה יהודית. הרכבת התחתית החדשה שעוד רגע תתחיל לפעול בגוש דן, רכבת יחסית תחתית, חלקה ככה, הקלה אם כן, שאני מבין שחלק מהרכבות תיסענה באופן אוטונומי, משמע אוטומטי בשבת. אתה בעד או נגד? קודם כל, לכל שאלה שהיא יצירתית וחדשותית מבחינה הלכתית, אתה תפנה לרב. כתובת. לא, הרב יפסוק, אתה רוצה שאני אפסוק פה. אבל אתה, מה אתה חושב? לא, אני לא רוצה. אני חושב, תקשיב, יש שאלה, בוא, אני אשאל לך שאלה. את אותה שאלה אתה יכול לשאול גם כן בלונדון. לונדון יש שם גם כל מיני דברים שיש שם גוי שהוא נוהג. מותר לך לעלות בזה או לא, יש מקומות. אתה יודע הרי שמבחינת הלכה התאורה בלונדון, ניו יורק וכולי, מותר. רק יש את העניין של מראית עין, וכאן זה נסגר, אתה רואה? אז גם פה עוד יותר במדינה כזאת, שאתה מדינת ישראל, שאתה לא יכול לדעת, אתה מבין שאולי הנהג הוא יהודי, אולי אלה שמתכנתים אותה, הרי בסופו של דבר עומד צוות מסוים מאחרי כל הדברים שצריך לדעת את הדברים האלה. וגם אם כולם גויים בלי יוצא מהכלל, אתה גם לא תסכים. לא, אז זה לא שאני לא אסכים, אני אסכים איתך שזה מקום לשאלה לרב, בעל, כתפיים רחבות, שהוא ייקח את האחריות. אני לא יכול כי זה חדשני. אז יש לי הפתעה גדולה בשבילך. כן. נניח שהשאלה הייתה מגיעה לפתחי, בלי שאני רב, אבא נקרא לזה, בלי שהיום אני רב. כן. אני הייתי נגד. אני, האדם שאיננו שומר תורה ומצוות, הייתי נגד. תשאל למה? שאלת למה. מאבדים את הציבוריות, מאבדים את היופי של השבת. זו הנקודה. מסכים איתך. בשבת ישנו אלמנט של מנוח, ראה רש"י בספר שמות, לא רוצה להיכנס לזה עכשיו. למען ינוח עבדך. נכון מאוד, שם רש"י אומרת, התיקרת אותו, יש לו חמש הופעות נהדרות בספר שמות בעניין הזה. הרעיון של השבת, של ניתוק מהאלקטרוניקה, של ניתוק מהחיים הרועשים שבחוץ, תוך התקפלות כלשהי הביתה בשבילי, רכבת כזו, היא סתירה לזה. אז זה אחרת אבל ממה שאתה אומר. קודם כל אני מאוד שמח, באמת אתה פה מביא פה צד מאוד יפה, אבל זה מוגדר בהלכה בשתי מילים, איך אומרים? בצווי מילים. מה שתי מילים? החלטת לדבר יידיש? קצת מהישיבה נשאר משהו, אתה מבין? צווי מילים בשתי מילים שזה נקרא עובדה דחול. זה נראה דבר שהוא שייך לימי החול, ויש איזה משקל מאוד גדול, גם אם מותר דוגמה דבר מסוים בהלכות שבת, אומרים, תשמע, מותר, אבל אסור, למה? כי זה נראה עובדה דחול. שני נושאים קצרים, אחד אולי יהיה ארוך קצת, אחד נעשה אותו קצר מאוד. ש"ס והבחירות. אחד, אתה ממשיך? בסייעתא דשמיא, אני מקווה שעשיתי עבודה טובה. סייעתא דשמיא וסייעתא דדרי. אני חושב שאצלנו, ברוך השם, אין פריימריז, מי שקובע זה מועצת חכמי התורה, כמובן שמתייחסים המון להמלצות של יושב ראש התנועה, שהוא רואה אותנו ביום יום את טיב העבודה שלנו. עכשיו יש לי שאלה שמעניין אותי כמה תתחמק לך מהשאלה הזאת. כן, בוודאי.
היה והגוש של ביבי לא מצליח להשיג רוב להקמת ממשלה. כן. מתפרסמות די ויותר ידיעות, תכף אני אגיד לך גם מה אמר לי חבר כנסת, דווקא מקבוצתך, מתפרסמות ידיעות כל הזמן, ומי שהתחיל את זה זה גפני, שזהו זה, נגמר, יבואו לביבי, יגידו ביבי לא הולך יותר. חבר כנסת, מסיעתך, אמר לי שזה הרבה יותר מרחיק לכם. אמר לי, אנחנו נלך לביבי, נגיד לו, ביבי, לא אנחנו חוברים עכשיו עליהם ואתה תשאר עם המפלגה שלך בבית, תתפטר, תשאר בכנסת, לא תשאר זה עניינך, פנה את המקום כדי שאנחנו נוכל עדיין להקים ממשלת ימין. כשתלך, היא תהיה. תגובתך. תגובתי. אנחנו במלוא המרץ, במלוא הקיטור, אמיתי על אמיתי, אני יכול גם להוכיח לך את זה, עובדים לדבר אחד שאנחנו מכוונים אליו ושואפים אליו. לראות שוב בראשות הממשלה את מר ביבי נתניהו, שאני חושב שלנו זה טוב, עזר לנו, והוא גם ימשיך הלאה לעזור לעולם התורה, לעולם היהדות, okay. לעולם הכלכלי. זה אתם רוצים, ואם לא הולך, מה אז? אם לא הולך, אז מבחינתי, אל תיפגע, זה מבחינתי שאלה היפותטית. למה? מסיבה אחת, כי אנחנו רואים בזה דבר אקסיומי שהוא בעזרת השם חוזר לעניינים, והפעם יש את כל הסיבות הגדולות. עלי משכבך בלילות, אתה לא מעלה לא. את השאלה מה יקרה אם לא? אני כבר בעלי משכבי בלילות, אני קצת מדמיין איך אנחנו מחזירים אחורה את כל מה שהזיקו לנו בשנה האחרונה, ומנעו מאיתנו טוב. הרבה דברים אחרים. בנושא האחרון שאני רוצה להעלות, אבל נקרא לו... כל התחום, אני מחפש שם, מערכת המשפט כולה. גם כן. הפרקליטות, גם בתי המשפט. יש לכם תרוניות ללא סוף ולאזרחים רבים. יש תכונות, יש לומר? דבר. תקשיב, לא סוד שעל מערכת המשפט יש בטן מלאה לכולם. אני לא רוצה לבוא להגיד שגם לאלה שהם, בוא נאמר ככה, אדוקים באהבתה של מערכת המשפט, אבל הם רואים כל מיני... איפה ואיפה או דברים מהסוג הזה. אני אגב אישית חוויתי על בשרי את הנושא הזה של נחת זרוע של מערכת המשפט איך, בכמה איך, סוגיות. איך? סוגיה אחת שהיא הייתה בבית שמש אצלנו כאשר הייתי ראש העיר בית שמש. ידוע שיש שם גם כן את הציבור של היישוב הישן, כך זה נקרא. אלה שלא מצביעים בבחירות וכו' וכו'. והיו להם מספר שכונות רגע, שלהם. רגע, הם קוראים לעצמם יישוב ישן. היישוב הישן. אבל הם יישוב חדש בזה, בעירך. לא, הם באו מירושלים, ממאה אוקיי, שערים. אוקיי, זה אני יודע, אני הכל למעשה. אז הם למעשה עשו, בנו שם שכונות שהן שייכות להם. אוטונומיה כולם, שלהם. בדיוק. ושם, בתוך השכונות, בגלל שהם מגיעים לשם כל מיני נשים, עם לבוש פחות צנוע, מגיעים לכל מיני מקולות שהם וכולי, שם שלטים, שלטים נגד נשים. נא לבוא בלבוש צנוע וכולי וכולי. זהו, על זה הייתה מאומה? מאומת אלוקים. לא קללות וחרפות? לא, היה שם סיפור שולי שעד היום לא מצאים מי זה, כאילו שאולי ירקו על מישהי, אבל המאומה הייתה על השילוט, נא לבוא בלבוש צנוע? כן, על זה עכשיו באו כמה נשים שם שחברו למרכז הרפורמי ועתרו לנושא הזה לבתי המשפט, איך שאומרים, מצצו לי את הדם. אני רוצה להבין, כי אני די מופתע. כן. אתה רוצה להגיד לי שעל הקרוזים האלה כמה המאומה תבוא בלבוש צנוע? אבל תשמע, אם אתה רוצה באמת לא ליפול, תחזיק טוב, כי תשמע מה היה עם השופט, אתה באמת תבין בדיוק למה האמון שלנו בתי המשפט די מעורער, והם גורמים לעצמם. מה שקרה שם הדבר אחד, אני למעשה השופט בנושא הזה, חנן מלצר, זימנו אותנו כמה ישיבות וכולי וכולי, המרכז הרפורמי דחף בכל הכוח בנושא הזה, והוא ביקש להוריד את השלטים. הורדנו פעם, פעמיים, מה שקרה? זה התגבר פי שתיים, כי ברגע שאתה יודע... ומה היה? ואז הוא בא באחד הדיונים, בא ואומר לי בצורה הברורה ביותר, תדע לך, אני מזהיר אותך, אני אקנוס אותך זה, קנס אותי 150 אלף שקל לעירייה על זה, ולא רק זה, אלא גם כן הזהיר אותי, שאם אתה לא תעשה את הדברים, אני גם אתן צו הבא למשפט, צו מעשר עבורך. אז איפה אפליה? שאלו אותו שם, אז מה אתה רוצה שנעשה? אז הוא אומר, תביאו טנקים לשם, תביאו את זה לבית שמש. שתקתי. שמע, נושא אחרון, קצר. בתי המשפט, מערכת המשפט, פרקליטות, וכל קאט דיליי לא כל כך אהובה אצלכם, בצלו עוד כל מיני צריך לומר, אתם מלאי ביקורת. דבר. אני אומר בצורה הגבוהה ביותר, קודם כל זה לא רק אנחנו, יש גם כן חוגים אחרים, חילוניים, וזה לא קשור רק לחרדים, אבל... במקרה שלי דוגמה, אני הרגשתי אכזבה מאוד גדולה לראות איך ששופט בעצם יוצר איפה ואיפה.
באיזה מצב זה היה? אני אז בזמנו היה בלגנים של השלטים שם, ושם אנחנו למעשה, לי אותי הנישו ב-150 אלף שקל לשלם קנס, וגם כן איים עליי בפקודת מאסר, ואחרי שאני עזבתי... את האירוס שלך הוא לא אישי, לא רק שלא זה, אלא באמת, התרבו השלטים וכו'. אבל היה לך סיפור אחר, הרבה יותר נוקב, הרבה יותר מוזר, שסיפרת לי תרם בוענו לאולפן. מה הסיפור ובזה נגמור? אני רק אומר, רק בזה אני אסיים רק את המשפט. אמרתי לו אותו שופט, חנן מצר בכנסת, תדע לך, רוצה להגיד לך, מסתבר כיום שזה לא השלטים, זה השלטון. זה לא שלטי הצניעות, זה שלטי הצביעות. כי אם לי אתה עושה ככה ולהם אתה שותה, אז הוא אמר לי, כן, כן, אני אבדוק את זה, ואז הוא עזב את התפקיד. אבל אתה רואה את זה לאורך כל הדרך, כל מיני דברים. אני לא מזמן קראתי גם כן סיפור שהיה גם כן עם השופטת רות רונן, על איזה פסק של שופטת, שבאמת נעשה בצורה כזאת שאנשים פקחו גבה בנושא הזה. כי מה? כי מה? שכביכול את אותם אנשים שהיא שפטה או שהיא דיברה, וזה, היה להם גם כן קשרים נוספים אחרים, שזה באמת יצטרך להיות לבדיקה בנושא הזה. זה דברים שבאמת... קשרים? מה אתם הייתם עם קשרים? חברתיים? חברתיים, חברותיים, נקרא לזה יותר מדויק. אם זה נכון, אז זה באמת נותן לך להבין, תשמע, רגע, אלו, זה, תגיד לי, מה הבעיה לחבר כנסת? חזר תמיד הזהירו מהנושא הזה לא להיות חברים עם דיינים. מה הייתה הבעיה לחבר הכנסת? כן. משה אבוטבול, לגשת לוועדת החוקה, ולהגיד, רבותיי, יש פה סיפור כזה וכזה, בואו נבדוק אותו. קודם כל, אני נחשפתי לזה ממש לאחרונה אחרי שהכנסת התפזרה. זה דבר אחד. דבר שני, אני לא הייתי ניגש יושב ראש ועדת החוקה הנוכחי, כי אני איתו לא בקשרים. גיל אתגרי מבחינתי הוא רפורמי, ואני לא רוצה איתו שום קשר ושום דבר. גם אם המחיר של זה יהיה להמתין טיפה שתוקם ועדת חוקה אחרת, לבדוק את הנושא הזה. קיבלתי תמונה, בודק את זה, אבל אם זה נכון, ובהנחה שזה נכון, זה הדבר שבאמת ראוי להיבדק, כי באמת אנשים בסופו של יום מאבדים אמון במערכת המשפט כשהם רואים, תשמע, א', ב', ג', זה כל לבנה אחת נשמעת. ואני מניח. ואם הסיפור הזה שקיבלתי, זה סיפור שבאמת נצטרך לבדוק אותו, ולך אני אומר את זה, א', ואי שנתבדה. ואני מניח שאתה לא תרפה מהסיפור של הגברת השופטת רות, מה, מה שמה? רות? רונן? רות רונן, כן, רות רונן, זה מה שאני זוכר את זה. טוב, חבר הכנסת משה אבוטבול, זה בלמידה כמובן. אני מודה לך שבאת אלינו לאולפן, תודה רבה לך. תודה רבה, שחמנו הצלחה במקום פה, ושיהיה לנו לכולנו, יהיה טוב. ושתצליח בבחירות. תודה רבה לכם, שלום ולהתראות. אמן, תודה רבה לכם, יישר כוח.